אנחנו רוצים להמשיך את הנושא של תפילה. ולהוסיף עוד איזשהו נופך לעניין הזה. נופך שהוא מאוד מאוד עקרוני. אנחנו מתחילים את תפילת 18 ואנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו. זאת אומרת שיש פה איזושהי הדגשה על העניין הזה שאנחנו, שהקדוש ברוך הוא האלוקים שלנו, והוא גם אלוקי אבותינו. ופה צריך לדעת, מה זאת אומרת השם אלוקינו, אנחנו לוקחים בעלות עליו. אני צריך את ברוך אתה השם אלוקים. השם, כן, זה שהוא האלוקים. כמו שאומרים, השם הוא האלוקים. מה זה אלוקינו? אלוקינו זה כאילו זה שלנו. אנחנו אומרים הרי, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. אלוקים דואג לכולם, לא רק ליהודים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. סומך השם לכל הנופלים. וזוקף לכל הכפופים, לא רק ליהודים. אז מה זה אלוקינו? אבל כאן זה כמו שאנחנו אומרים בקריאת שמע. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זאת אומרת, השם אלוקינו. שמע ישראל, השם הוא האלוקים, צריך להיות כתוב. אלא אלוקינו הכוונה היא, ככה רש"י מסביר בחומש, אולי נקשה עוד קושייה אחת על שמע ישראל. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה הוספנו כשאמרנו השם אחד אחרי שכבר אמרנו ששמע ישראל, השם אלוקינו? שמע ישראל, השם אלוקינו, נגמר. מה התוספת השם אחד? אלא כאן הוא מסביר רש"י, ורש"י לא מקשה את הקושיות, הוא ישר עונה את התשובות, אבל זה מה שהוא בא לבאר. רש"י בא ואומר, שמע ישראל, השם אלוקינו. השם שאתה, שעכשיו הוא אלוקינו. השם הוא האלוקים, זה ודאי. על הכל, הקדוש ברוך הוא, הוא ואין בלתו. אבל בעולם שלנו, העולם לא מתנהל בצורה הזאת. מי שמקבל את אלוקותו עליו בעולם הזה היום, זה רק היהודים. אף על פי שדוד המלך אומר בתהילים, רם על כל גויים השם. הקדוש ברוך הוא, על כל הגויים. רם על כל גויים השם. זה נכון, רם על כל גויים השם. אבל אצל הגויים זה על השמיים כבודו. הגויים משאירים את הקדוש ברוך הוא בשמיים, פה בארץ, הארץ שלנו, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. ממשיך דוד המלך ואומר, אחרי שרם על כל גויים השם, על השמיים כבודו, מי כהשם אלוקינו, אלוקים שלנו, איך שאנחנו מתייחסים אליו, המקביל לשבת, בטח הוא בשמיים גבוה, אבל המשפילי לראות בשמיים ובארץ, הוא איתנו פה למטה. אלוקינו זה אומר, כן, שהשם שהוא אתה אלוקינו, עכשיו, מי שמתייחס את בורא עולם, שנותן לו דין וחשבון על כל מעשה שהוא עושה, קטן וגדול, זה היהודים. לעתיד לבוא השם אחד. כן, כשהתקיים הנבואה, אז אפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. והיה השם למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כשאלוקים יתגלה לעתיד לבוא, אז גם כל הגויים יודעו, כולם יראו שאין בלתו. לעתיד לבוא השם אחד. עכשיו, העולם לא מתנהל ככה. עכשיו, רק היהודים אמורים לפחות להתנהג עם קבלת אור מלכות שמיים עליהם. וזה שמע ישראל, קבלו עליכם ישראל, השם אלוקינו. זאת אומרת, אלוקינו זה מדבר בעצם על היחס. בורא עולם פונה אלינו ואנחנו פונים אליו, יש קשר בינינו. אנחנו מתחילים את התפילה ואנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. יש קשר בינינו, והקשר הזה התחיל איפה? אצל האבות הקדושים, אצל אברהם, אצל יצחק ואצל יעקב. זה בעצם ה... והפירוט ממשיך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ופה צריך גם כן לבאר כבר עוד ביורים למה הפירוט, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אבל הנושא הראשון שהתפילה פותחת בו, שאנחנו מדברים, אנחנו קשורים אחד לשני, אלוקינו, יש יחס בינינו. ובספר בית אלוקים, למבית, אז הוא בא ואומר, באמת מסביר את הנקודה הזאת, הוא מבאר אותה בארוכה, ואנחנו ככה קצת נפתח את זה יותר. וככה הוא אומר, עיקר ברכה זו להראות ייחוד אלוקותו עלינו ועל אבותינו, כלזה נקראת אבות. הברכה הראשונה, איך היא נקראת? ברכת אבות. אילו היינו לא בקשים איתנו לתת את הנושא של הברכה הראשונה, אני לא יודע אם היינו קוראים לזה הברכה של האבות, היינו אולי יותר מתחברים לגומל חסדים טובים, מלך עוזר ומושיעהו מגן, יש דברים שככה מדברים אלינו יותר מאשר אלוקינו ואלוקי אבותינו. שכשאנחנו
כן, אם קוראים את זה בתפילה, אנחנו די מריצים את זה. אלוקים לגב, אדוני לגב, זה לא, אנחנו לא מרגישים פה איזשהו משהו. אנחנו, אם כבר מכוונים יותר בהמשך, אבל חז"ל, כשהם קוראים לברכה הזו, הם קוראים לברכת אבות. זאת אומרת, המשקל הכובד, הנושא העקרוני בברכה הזו, זה הנושא של האבות, האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. וצריך פה קצת לדבר על זה, שהוא מייחד שמו עלינו, הוא קשור אלינו. בורא עולם נקשר אלינו. מה זאת אומרת הקשר הזה? במה מתבטא הקשר הזה אלינו יותר מאשר אל הגויים? כן? אמרנו, טוב השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו, סומך השם לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. אין יכול אליך יסברו. אתה נותן להם את אוכלם ביתו, פותח את ידיך, מסביע לכל, לכולם, לכולם, לכולם. איפה מתבטא הקשר הזה? על מה אנחנו מדברים פה? וזה נקרא ברכת אבות. מה יש פה? זה קצת נדבר על זה, וזה נותן תמונה אחרת לגמרי על כל נושא של תפילה בכלל. זה רמוז כאן בתור תפילת 18, אבל זה נותן לנו אור גדול על כל המושג של תפילה בכלל. בואו תראו ותראו כמה אתם תהיו מופתעים. המדרש אומר, אמר רבי יצחק, מפני מה היו האבות הקורים? אברהם, יצחק ויעקב היו עקרים. היו עקרים, לא יכלו להוליד. השאר רבי יצחק, למה? למה הם היו עקרים? אז מי שיגיד, מה זה למה? ככה הם נולדו, מה אפשר לעשות? אז אנחנו יודעים שכל דבר שקורה בעולם יש לו סיבה, סיבה רוחנית. לא תמיד אנחנו יודעים למה, אבל תמיד יש את השאלה למה, ויש גם את התשובה על השאלה הזאת. לא תמיד אנחנו יודעים מה התשובה. כאן חז"ל מגלים לנו. אמר רבי יצחק, מפני מה היו אבותינו עקורים? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן של צדיקים. זאת אומרת, כביכול לאבות לא יהיה, לא יגיע להם איזה עונש להיות עקרים. לא. היו צריכים להוליד. אבל הם היו עקרים כי הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם. הוא רוצה את התפילה שלהם. אז הוא עושה אותם עקרים, ואז אין להם ברירה, הם מתבקשים. אז זה נראה לנו כמו כזה משחק כזה. אז אולי בורא עולם יגיד לאבות, תתפללו. למה לעשות אותם עקרים? שיעשו אותם מולידים, ושיגיד להם, אני רוצה שתתפללו אליי, בבקשה. והם התפללו, אנשים טובים, אברהם, יצחק ויעקב. למה צריך את העקיפה הזאת שלא יוכלו להוליד? ואז מתפללים? למה צריך את זה? זה היה על האבות. חז"ל שואלים גם על האימהות. ולמה נתעקרו האימהות? שרה, רבקה, רחל ולאה, כולם היו עקרות. אפילו הלאה שילדה מיד, לאה התעברה בליל החתונה. כתוב, וירא השם כי שנואה לאה ויפתח השם את רחמה. אם צריכים לפתוח, סימן שזה היה סגור. היא לא הייתה ברת הולדה. גם לאה. שרה, רבקה, רחל ולאה, כולן היו עקרות. למה היו כולם עקרות? איך שואלים חז"ל? רבי לוי משום רבי שילה דכפר תמרתא ורבי חלבו בשם רבי יוחנן, הרבה אמוראים. מה הם אומרים? שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן ומתאבה לשיחתן. פה כבר יש עוד תוספת. הוא מתאבה לתפילה של האימהות, האימהות הקדושות, והוא מתאבה גם לשיחה שלהם. מה זה שיחה? שיחה זה קשר. איך אנחנו מבטאים קשר בין שני אנשים? בשיחה. כשאנחנו רוצים להגיד למישהו, אין לי שום קשר איתך, אני אומר לו, אני לא מדבר איתך. אל תדבר איתי יותר. מה זה הביטוי הזה, אל תדבר איתי? אם אנחנו לא מדברים אחד עם השני, אין לנו שום קשר. שיחה זה ביטוי לקשר, כי יש דיבור, שיחה תמיד מבטא, דיבור זה יכול להיות דברים טכניים. אתה יכול להעביר לי בבקשה את זה, אתה יכול לעשות לי את זה, זה לא מראה על קשר, אני צריך עזרה, תעשה לי, אבל אנחנו לא מכירים. לשוחח זה כבר מראה על משהו מעבר לצרכים בסיסיים, תעשה לי, תביא לי, תגיד לי מה היה, מה השעה. שיחה זה משהו שהוא, זה מראה על קשר. כשיש שיחה, תמיד מגיעה על רקע של קשר, שיחה. ולכן חז"ל מזהירים, פרקי אבות, אל תרבה שיחה עם האישה. למה לא? מה יש? מה רע? כי השיחה בעצם מבטאת קשר. ואנחנו צריכים את הקשר שלנו להשקיע באישה, אבל באישה הנכונה. ואת כל דבר לדעת למקום הנכון, לא להתקשר לדברים שלא נכונים. אז אל תרבה שיחה עם האישה. שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן, הוא מתאבה לשיחתן. הוא רוצה קשר עם האימהות. אז פה כבר יש לנו עוד ככה ביטוי, לא רק לתפילה, אלא תפילה כקשר. רוצה קשר. שנאמר יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. היונה, כן, לפעמים היא מסתתרת.
בחגבי הסלע, אני ככה, אני מתחבט שם בין הסלעים, למה? כי יש לה אויבים, קשה לה. ואז היא, במקום, במצור, במצור, היא מתפללת. אז יונתי בחגבי הסלע, האימהות הקדושות, הם היונה שיש להם את הצרה, ויולדות. למה הכרתי אתכם? למה אתם הכרות? בשביל, המשך הפסוק, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. כי אני רוצה שתפני אליי, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראייך נווה. הקדוש ברוך הוא רוצה קשר, רוצה קשר איתנו. רוצה קשר איתנו. אז גם פה אנחנו נשאל, אז שיגיד להם, תתפללו, תדברו איתי, למה צריך לעשות את המכרות, איזה צער, איזה עוגמת נפש יש בדבר הזה. למה צריך להעקר אותם כדי שיתפללו? שיתפללו גם בלי זה, שיבקש מהם. ואנחנו רואים את הדבר הזה לא רק אצל האבות ואצל האמהות, גם אצל אבותינו, כשעם ישראל הופך להיות עם ישראל. איפה זה? ביציאת מצרים. היינו הרי עבדים לפרעה, עבדים, היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם משם. אז עוד לא היינו עם, אז היינו העבדים, העבדים והשפחות של פרעה. ואז הפכנו להיות לעם. הקדוש ברוך הוא עושה, מביא על המצרים 10 מכות, מכה אותה מכה אחרי מכה, מכה אחרי מכה, עד שהוא מוציא את עם ישראל למצרים. כוח גדול. מוציא אותם. טוב, כבר יצאו ממצרים, זה נגמר? לא. הוא מוציא אותם, ואז הם נפגשים על הים. הם מגיעים לים סוף, הים סוגר עליהם מצד אחד, המדבר מהצד השני, יש חיות רעות. הצד השלישי סוגר עליהם, מגיע פרעו וכל חילו ורוצים אחרים, והם סגורים מארבע רוחות, אין להם לאן לברוח. אין להם לאן לברוח. כיוון שראו ישראל שהיו מוקפים מג' רוחות, הים סוגר והסונה רודף והחיות מן המדבר, תלו עיניהם לאביהם שבשמיים וצעקו לקדוש ברוך הוא שנאמר, ויצעקו בני ישראל השם. ולמה עשה הקדוש ברוך הוא להם כך? למה? די, כבר יצאו ממצרים, שכבר ייסעו, חופשי, יאללה. אלא שהקדוש ברוך הוא מתאבל את תפילתן. אמר רבי יהושע בן לוי, למה הדבר דומה? למלך שהיה בא בדרך והייתה בת מלכים צועקת לו, בבקשה ממך, הצילני מיד הליסטים. המלך הולך בנוסע בדרך והוא רואה, פתאום הוא שומע את הבת של מלך אחר שהיא צועקת, תפסו אותי הליסטים. והצילה. המלך כמובן נענה לקריאות שלה ומציל את הבת מלך הזאת. לאחר ימים ביקש לישא אותה לאישה. והיה מתאבה שתדבר עמו, ולא הייתה רוצה. הוא רוצה להתחתן איתה, רוצה ליצור את הקשר, היא לא עונה לו. הוא רוצה להתחתן איתה. מה עשה המלך? גירה בה ליסטים. הלך ביים עוד הפעם, שכשיהיה בדרך, שלח אנשים שיראו כמו עבריינים, שיתפסו אותה, וכאילו עוד פעם היא תצעק. כדי שתצעק, וישמע המלך. כיוון שבאו עליה הליסטים, התחילה צועקת למלך, אמר לה המלך, לכך הייתי מתאבה לשמוע קולך. או, זה בדיוק מה שרציתי, שתקראי לי. כך ישראל, כשהיו במצרים והיו משעבדים בהם, התחילו צועקים ותולים עיניהם לקדוש ברוך הוא. השיעבוד הקשה במצרים, כמו שיש פסוקים, עם ישראל התחיל להתפלל. התחיל הקדוש ברוך הוא מוציאן משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה. והיה הקדוש ברוך הוא מבקש לשמוע את קולם פעם אחרת. הוא הוציא אותם ממצרים, והוא עדיין רוצה לשמוע אותם. אבל הם הפסיקו לדבר איתו. יצאו לדרך, שלום, נגמר, כל טוב. אין סיבה להתפלל. ולא היו רוצים, מה עשה? גירה לפרעו לרדוף אחריהם. באותה השעה אמר הקדוש ברוך הוא, לכך הייתי מבקש לשמוע קולכם. שנאמר, ושוב אותו פסוק, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, כן, המצב כל כך קשה. אני מביא אתכם לשם, למה? כדי שאשמיעיני את קולך, הראיני את מראייך, אני רוצה לשמוע אתכם. אז בעצם, כל הסיפור של יציאת מצרים על הים, שהמצרים הגיעו ורדפו, הכל היה בעצם כמו, בימו איזשהו משהו, כדי שעם ישראל עוד הפעם מדבר עם בורא עולם. עוד הפעם מדבר. כיוון שהתפללו, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מה אתה עומד ומתפלל כבר קדמה תפילתן של בני לתפילתך, שנאמר, מה תצעק אליי, דבר לבני ישראל וישאו. משה התחיל גם להתפלל, לא צריך להתפלל, הם מתפללים כבר מספיק. דבר לבני ישראל וישאו. כשאנחנו רואים כזה חזל, אז חזל אומרים, למה היה להם מצוקה על הים? מכיוון שהכל היה סגור עליהם, והיו צריכים להתפלל, למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילה שלהם. הם לא התפללו, הוא רוצה את התפילה שלהם. אז הוא עשה להם את הביים את זה. ואז חזל אומרים, למה הדבר דומה? נותנים משל. מה לא ברור בסיפור שצריכים משל?
חזל פה באים ואומרים משל, למה הדבר דומה למלך שהלך בדרך ושמע איזה בת מלך? מה לא ברור פה? אמרנו, משל מתי נותנים? כשהנמשל לא ברור. אני אומר משהו ולא מבינים, אז אני אומר, זה כמו ככה וככה, נכון? אני אתן משל, כדי שיביא לו את הנמשל, אבל פה הנמשל ברור. למה הקדוש ברוך הוא גירה בהם? כדי שמתאבל לתפילתן, רצה לשמוע אותם. מה התוספת כאן במשל? חזל נותנים משל, חזל לא סתם כותבים דברים. כאן חזל באים ואומרים לנו, שימו לב, מה קורה אצל הבת של המלך? מה זה בת של מלך? מלך זה אחד שעושה מה שהוא רוצה. הוא מלך. והבת שלו, מי יכול עליה? היא עושה מה שהיא רוצה. מה קורה כשתופסים אותה על הליסטים? מה קורה? למה הליסטים היו תופסים אנשים בזמן הקדום? הם היו סוחרים בבני אדם. היו מוכרים אותם לעבדות. בני אדם זה הרכוש. מוכרים אותם לעבדים. אתם שמים לב, מבת של מלך, לא שהיא ירדה מהמלכות, אלא הפכו אותה לשפחה. הליסטים תופסים אותה, היא הופכת להיות בהיררכיה של בני אדם הכי נמוך שיש. היא הופכת להיות רכוש של בני אדם. מבן אדם שהכל שלו, היא הופכת לא להיות בן אדם, אלא רכוש של מישהו. היא איבדה את כל מה שיש לה. והמלך מציל אותה. כשהוא מציל אותה, בעצם הוא שינוי מצב, זה לא איזשהו בנקודות, זה בנוקאוט. הוא שינה את כל הסיפור כאן במכה. מלהיות שפחה, היא חזרה להיות מלכה. ואז הוא אומר, תשמעי, אני אעשה לך את כל זה, אני רוצה לדבר איתה, והיא לא עונה לו. לא רוצה לדבר איתו. מגיע המלך, ומה הוא עושה? מביים עוד הפעם כזו סיטואציה. שתבין, כן, את מאבדת את כל מה שיש לך, אני בעצם עושה אותך למה שאת. בלעדיי את כלום. לכך הייתי מתאווה, שתדברי איתי. מתי היא מבינה את זה? כשמחזירים אותה לנקודת האפס. בלעדיי את כלום. על מה חזל פה לוחצים? יש פה לחץ, שימו לב, תזכרו את המילים האלה. בת מלך שהופכת להיות שפחה, היא מאבדת את הכל. היא לא מאבדת רק את היחוס שלה. היא מאבדת את עצם היותה בת חורין. היא נמחיקה לגמרי, הפכה להיות שפחה. מחקו אותה. זה לא סתם שהיום אנחנו נגד שיעבוד של בני אדם. זה אי אפשר. צלם אלוקים, איך אפשר להפוך אותו? כלום שבכלום. זה מה שקרה לבת מלך הזאת. אז חזל נותנים דוגמה להבין מה יש כאן. עם ישראל במצרים, הם הרי עוברים השמדה. הווה נדחק מעלו, פן ירבה. הם דואגים שעם ישראל יתרבה. כל הבן האל לא יודע יורת השליחו, בכל הבת החיון. זה ההשלכה של ילדים לים, לנילוס. יש להם עוד גזרה אחת. גזרת המילדות, ואומר המלך למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה. הוא ריתן על העוניים, אם בן הוא ועמיתן אותו, ואם באתי וחיה. השמדה, זה השמדה. וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם. פן ירבה. לא רוצים שהם יתרבו, רוצים שהם יתמעטו ויתמעטו. הם עוברים השמדה, המשך, הגלות של מצרים הייתה 210 שנה, שעבוד הקשה היה 86 שנה, מאז שמרים נולדה. מרים הנביאה נקראת מרים על שם המרירות. היה להם מר. אבא שלה קרא לשם מרים על שם הצרות שהיה שם. מר, מר וקשה. 86 שנה עוברים השמדה. הם בעצם, הם איבדו את עצם היותם. הם עברו השמדה. והקדוש ברוך הוא מוציא אותם. אז אומר להם, אתם, זה שאתם יצאתם ממצרים, זה לא איזשהו שיפור בתנאים. אתם הייתם במגמה של השמדה, ואתם עכשיו במגמה שהפכתם להיות לעם. כל מה שאתם קיימים זה בזכותי, אני הוצאתי אתכם. הדיבר הראשון בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך, אני השם האלוקים שלך, למה? אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, כי אתה היית הרי בבית עבדים, אתה היית עבד במצרים, שם רצו לאכול אותך. אני הוצאתי אותך. היית עבד של פרעה, ועכשיו אתם עבדי השם. אתם שלי, אתם קשורים אליי. כשעם ישראל יוצא ממצרים, אז היה כזו הרגשה לקדוש ברוך הוא שהם כאילו שוכחים את זה לרגע, ומפסיקים את הקשר, כאילו הכל בסדר, יצאנו, די. הוא מיד מגרה עליהם, מחזיר אותם לסיטואציה שאין לאן ללכת. הים סוגר מפה, חיות מפה, המדבר מפה, פרעה מפה, הכל סוגר. הכל סוגר זה שוב, זה מצב של טוטל, מצב של השמדה. ואז הם מיד קוראים עוד פעם לקדוש ברוך הוא.
זאת אומרת שתפילה, כשהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן כבר של, שלא אמרנו, האבות הקדושים, האימהות הקדושות, עכשיו זה גם עם ישראל כשהוא נהיה לעם. איך הוא מתחיל להיות עם? בתפילה. הם היו במצרים, בהשמדה, הם התפללו, יצאו מזה. הם יצאו ממצרים, אז זהו? הם לרגע שכחו את המצב שיש מישהו שהוציא אותם ועשה אותם למה שהם, מיד החזיר עליהם שהכל סוגר עליהם. הכל סוגר עליהם, עוד הפעם מתפללים. עוד הפעם יש קשר. זאת אומרת, תפילה מדברת בעצם על קשר לא של שיפור מצב, אלא על עצם המצב. בלי תפילה לא היינו עם ישראל. אתם תראו את זה עוד רגע יותר חזק. אומר המדרש, כן, על הפסוק בתהילים, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אשמיעיני את קולך, תתפללו אליי. למה? כי קולך ערב, אני אוהב לשמוע אתכם. וכתיב היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך אשמיעיני. רוצים, הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותנו, רוצה לדבר איתנו, רוצה קשר. שהוא מתאבל לתפילתן של ישראל. הבאנו מדרש על האבות, מתאבל לתפילתן של צדיקים. על האימהות, מתאבל לתפילתן ולשיחתן. הבאנו מדרש על אבות אבותינו כשיצאו ממצרים. ועכשיו זה גם מדבר עלינו, שהוא מתאבה לתפילתן של ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה איתנו קשר. רוצה לדבר איתנו. רוצה לדבר כל הזמן, להיות איתנו בקשר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם מתאבים שאשמע תפילתכם. אתם רוצים שאני אשמע מה שאתם רוצים? ואף אני מבקש שתשמעו לי. אתם רוצים שאני אשמע לכם, אבל אני רוצה שגם אתם תשמעו לי. וזה הסוד של תפילה שדיברנו עליה בשיעורים הקודמים. תפילה זה דיאלוג, זה לא מונולוג. תפילה זה לא להרים טלפון לבורא עולם, חסר לי את זה ואת זה ואת זה. כי אם זה בשביל להודיע לו מה חסר לי, אז יש שטות גמורה, הוא יודע מה חסר לי. הוא יודע הכל. עכשיו בינינו לא רק שהוא יודע, למה אין לי? כי הוא לקח לי. אז מה אתה מתקשר להודיע לו שאין לך? הוא יודע שאין לך. הוא יודע, הוא לקח לך את זה. תפילה לא באה בשביל לא בשביל זה. ממש לא, ממש לא. אלא תפילה היא מעוררת אותנו לדבר איתו, דיאלוג. ובדיאלוג הזה, כשאני עומד מולו, אז אני מרגיש שגם לא יש ציפיות ממני, לי יש ציפיות מבורא עולם, ולבורא עולם יש ציפיות ממני. פה מתחיל קשר, קשר. תפילה, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן ולשיחתן. בוא נדבר, קשר. הקשר הזה יש לו הרבה משמעויות. והיה אם שמוע תשמע בקול השם אלוקיך, אם שמעת, אז התפילה שלך תהיה נשמעת, אומרים חז"ל, שנאמר, אז תקרא והשם יענה. אם, אז. פשוט מאוד. התפילה עובדת על מנגנון של קשר, מחזירה אותנו אל הקשר. אנחנו במשך היום כל אחד פונה לעסקיו, גם מי שאפילו מי שיושב ולומד, אז הוא, אני הבנתי, אני לא הבנתי. לי קשה, לי יש תשובה. או אני עשיתי, או אני לא עשיתי. רגע, ואיפה, מה עם הקודש ברוך הוא בתמונה? איפה הבירו? לא, מה איתו? מה איתו? אז מדי פעם, שלוש פעמים ביום, עושים לך ברק, רגע, תעצור. בוא נדבר. מי, מה, מו, יש בורא לעולם. הכל נפתח אחרת. מערכת הקשר. אנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא. וכמו שחז"ל אומרים, משל לבת מלך. בת מלך היא עושה מה שהיא רוצה. וברגע שהליסטים תופס אותה, אז היא מאבדת לא רק את ה... היא מאבדת את כל מה שיש לה. היא מאבדת את כל עצמה. בת המלך הזו בעצם עבודה באותו הרגע. אין לה כלום. היא פשוט רגנית לגמרי. היא שפחה. והמלך מה הוא עושה? המלך פשוט מציל אותה. הוא הופך אותה, מחזיר אותה למעלה הראשונה. אז כל מה שהיא, זה בזכותו. זה המשל שחז"ל רוצים פה להדגיש לנו, כדי שנקלוט טוב את הנמשל. הנמשל לא מדבר על שיפור מצב, אלא על, בעצם על עצם העובדה. עכשיו בואו נחזור לאבות ולאימהות. אנחנו אומרים את זה בליל הסדר. כאלה, בפיוט, מי שנשאר עד הסוף. אחד ואלוקינו, שתי לוחות הברית, שלושה אבות, ארבעה אמהות, שלושה אבות וארבע אמהות. רגע. לכל אחד מאיתנו פה יש אבא ואמא? אני מכיר עוד כמה אבות ואמהות. מה זה שלושה אבות וארבע אמהות? וחז"ל אומרים, אין אבות יותר משלושה, זה רק שלושה. אין אמהות יותר מארבע, יש רק ארבע. מה זה רק ארבע? הרי גם לחז"ל שאמרו את זה לכל אחד היה אמא, והיה גם אבא. מה זאת אומרת רק שלושה ורק ארבע, אמהות? יש הרבה יותר. לאורך כל ההיסטוריה, מיליארדים על גבי מיליארדים של אבות ואמהות.
מה זאת אומרת? שלושה אבות וארבע אמות ואין יותר. אני אבא. אבל אני לא אבא בתור מה שנקרא שם עצם. אני, זה אני. יש לי תואר, אחד מהתארים שלי שאני אבא, כי יש לי ילדים, ואני אבא שלהם. אז אני זה אני, אז אני אבא, לילדים שלי אני אבא. פה, במקום הזה, אני מוסר שיעור, אז אני על תקן סוג של רב. במקום אחר, אז אני שכן, אצלי בבניין, מה התואר שלי? שכן, אני לא אבא של הבניין ולא הרב של הבניין, אני שכן בבניין. במדינה שלי אני אזרח. בחנות אני קליינט. אבל זה תארים שונים, אבל שום תואר הוא לא אני. אומרים חז"ל, יש שלושה אבות וארבע אמהות, זאת אומרת, כביכול, זה הם. שם עצם, שם עצם אב, שם עצם אם. זה עצמם. אין יותר מארבע אמהות בעולם, ששם עצם שלהם. אמהות בתואר יש מלא. אבל שכל המהות שלהם זה להיות אם, זה רק ארבע. שכל המהות שלהם זה להיות אב, זה רק שלושה. אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. סתו, אין יותר. פשוט אין. עכשיו תראו את האבסורד. השבעה דמויות היחידות בעולם, שבע דמויות היחידות בעולם, שהשם עצם שלהם זה אב ואם, הם נולדו עקרים. זאת אומרת, הם בדיוק את זה לא יכולים להיות. לא אבא ולא אמא. זה בערך כמו ש... איך אומרים, רואים אחד שאין לו גפיים תחתונות, אין לו רגליים, ואתה תשאל אותו, למה אתה לא מתחרה באולימפיאדה בריצה ל-100 מטר? אין לו רגליים. אין לו רגליים. אי אפשר... זה קיצוני מדי. השבע דמויות היחידות בהיסטוריה שהשם עצם שלהם זה אבא ואמא, נולדו בלי יכולת להיות אבא ואמא. אתם מבינים את הדבר הזה? משהו פה לא הגיוני. עכשיו אתם מבינים את העומק של השאלה של חז"ל, מפני מה האבות היו עקורים? למה האימהות היו עקרות? כאילו, מה זה דווקא את זה? מה? אולי, יש אולי עוד דברים שלא היה להם או שכן היה להם. למה חז"ל לא נתפסים על למה לא היה להם את זה? למה לא היה להם את זה? למה לאברהם אבינו לא להביא לארבע מפלסים? לא יודע, אולי כן היה לו, אני לא יודע, אבל... מה בדיוק עקרים? למה דווקא על זה נתפסים? כי זה דבר שהוא, מפני מה היו האבות עקורים? אם הם אבות, אז הם לא יכולים... אז משהו פה לא מסתדר. אתה קורא להם אבות והם נולדו עקרים? זה משהו פה לא הגיוני. ואם הם אבות, זה אומר שחייב להיות להם ילדים. נו, אז למה הם נולדו עקרים? שמים להם את העומק של השאלה. זה משהו פה... כן, אז חז"ל לא סתם שואלים, למה היו עקרים? זה לא סתם. יש כאן דברים, כל דבר זה עמוק מאוד. יש כאן שאלה עקרונית, משהו פה... בדיוק השבע האנשים האלה שהם נקראים אבות ואימהות, הם לא יכולים להיות אבות ואימהות. ואם קוראים להם אבות ואימהות, זאת אומרת שהם כן צריכים להיות אבות ואימהות, אז למה הם עקרים? שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן. מה העומק בתשובה הזאת? מה העומק במתאווה לתפילתן? אתם מבינים ש... כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז כמו שאומרים את זה בקידוש לבנה, אנחנו אומרים את זה, אשר במאמרו ברא שחקים וברוח פיו כל צבאם, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. יש מערכת, איך המערכת בנויה? יש חוקים בטבע. יש מיני חיות, יש בני אדם, בתוך בני אדם יש גם כל מיני סוגי בני אדם. יש שמש, ירח, כוכבים, אדמה, צמחים, חיות, כל זה. טבע. הטבע, מערכת הטבע. יש לה חוקים. וככל שחוקרים את החוקים האלה, רואים שיש פה איזו מערכת חוקית ברורה. ברורה, ולכל שאלה יש תשובה, למה זה ככה, למה זה ככה. עבר מהשתלה, אם יש דנ"א תואם, רמת התאמה טובה, זה יעבור למישהו אחר. אם זה סוג אחר, זה לא יעבור. הכל ברור, יש חוקים, הכל סגור. אם יש משהו שלא מבינים, כי עדיין לא הספיקו לחקור אותו עד הסוף, אבל הכל ברור. זה נכון שגם הטבע הברור הזה, הטבע בגימטריה זה אלוקים. זה הכל זה אלוקים. זאת אומרת, כמו שאנחנו אומרים בתפילה כל יום, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. גם הטבע הזה שנראה שהוא ככה במערכת חוקית ברורה, עובד ועובד ועובד ועובד, ולא לא משנה את תפקידו, אבל הוא כביכול הכל במאמרו ברא שחקים.
הקדוש ברוך הוא בורא את זה וקורא את זה כל רגע מחדש. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה, בלי אלוקים אין כלום. זה לא שהוא שלח את העולם והעולם עכשיו מתנהל לבד. חס וחלילה. הוא מחיה ומקיים אותו כל רגע. כל רגע הוא מקיים אותו. אבל יש עולם, יש עולם כפי שהוא נראה, הטבע, הטבע זה אלוקים. ועולם מלשון העלם. כי העולם, הדבר, המערכת החוקית הזאת, מי שמתבונן עליה, לא רואה את אלוקים. כי הוא רואה, למה יש גשם? כי יש עננים. איך הגיעו עננים? אתה לא רואה, יש שקע ברומטרי, יש זה, בוא, הכל, הכל ברור. סיבת הוצאה, סיבת הוצאה. הסיבת הוצאה משכחה שיש בורא. עולם מלשון העלם, ומעלים לנו את בורא עולם. אנחנו חיים את הטבע. אבל הטבע זה כל כולו אלוקים. טוב, בסדר. בתוך הטבע הגדול הזה, יש שבע דמויות, אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, שהם נולדו עקרים. נולדו עקרים זה אומר שאין להם המשך. אין להם המשך. זאת אומרת, הדבר הזה כמו אירוע, זה אפיזודה חולפת. לעולם יש המשך, יש נקודת התחלה, והוא ממשיך, ממשיך, ממשיך. אלה העקרים האלה, הם נגמרים, ושלום, אין יותר. אין יותר. כשהקדוש ברוך הוא בעצם הופך את האבות למולידים, הם נולדים עקרים, והוא הופך אותם להיות מולידים. מה השתנה? מה קרה באותו הרגע? באותו רגע בעצם יוצא שאנחנו, כל מי שנמצא כאן בשיעור ומקשיב, והוא זרע אברהם, יצחק ויעקב, הוא הבנים. אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. כולנו לא היינו אמורים להיות. כי כל האבות שלנו וכל האימהות שלנו היו בעצם לא מולידים. בטבע הם לא מולידים. כשמסתכלים על העולם, בתמונת העולם, אין עם ישראל. לא יכולנו להיות, כי האבות והאימהות שלנו היו כולם עקרים והעקרות. פשוט אין עם ישראל. אין. זה לא מופיע. לא מופיע. אומר הקדוש, אומר אברהם, אבינו לקדוש ברוך הוא, ואומר אברהם, הן לי לא נתת זרע. אין ילדים. בן ביתי יורש אותי. והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממך, הוא יירשך, אתה תוליד ילד. ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה, וספור הכוכבים אם תוכל לספור. תראה כמה כוכבים, שתנסה לספור אותם, אי אפשר לספור, מלא כוכבים, מיליארדים. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. אומר רש"י אל המקום, וזה חז"ל. אמר לו, צא מהצטגננות שלך, הן לי לא נתת זרע. מי אמר שלא יהיה לך זרע? אולי כן יהיה. אברהם אבינו אומר, כן, אברהם אבינו היה בקיא במה שנקרא היום אסטרולוגיה. אבל בשונה מהאסטרולוגים של היום, שזה ניחוש כזה, בזמנם אסטרולוגיה הייתה קרוב למדע מדויק. ממש ראו מדויק כל דבר. הוא אומר לו, אני בתמונת הכוכבים, אני רואה שאני, אברהם, לא מוליד. אין לי ילדים. האיש הזה, הפרסונה הזו, ביחד עם האישה שלו, שרה, אברהם, ואז קראו להם אברהם ושרי, מתים בלי ילדים. אין להם ילדים. זה תמונת העולם, ככה אני רואה בעולם, אין משהו. הן לי לא נתת זרע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא מהצטגננות שלך, תעזוב, צא מזה. הוציאו מחללו של עולם. וזה מה שאומר לו, ויוצא אותו החוצה. מה זה החוצה? הוציא אותו מהחדר, הוציא אותו מהבית, מהאלוקים לא רצה ששרה תשמע, מה הקטע שם? בדיוק, מה זה יוצא אותו החוצה? כדי שיראה את הכוכבים, תוכל לספור. רק מי שרואה את הכוכבים לא יכול לספור, גם מי שלא רואה, מכירים את השמיים. ואברהם אבינו הרי מכיר טוב טוב את השמיים, הוא אסטרולוג. ויודע שאי אפשר לספור כוכבים, בשביל מה צריך להוציא אותו החוצה? ויוצא אותו החוצה, אומרים חז"ל, הוציאו מחללו של עולם. הוא מוציא אותו מתוך הדבר הזה שנקרא עולם, הוציא אותו החוצה. והגביאו למעלה מן הכוכבים, מעל כל הסיפור הזה שנקרא עולם. ולכן זה נקרא הבט נא השמיימה. מה זה הבט? הבט בלשון הקודש תמיד זה מלמעלה למטה. להסתכל כלפי מטה, בלשון הקודש זה נקרא להביט. עכשיו אמר לו, הבט נא השמיים וספור הכוכבים אם תוכל לספור. השמיים זה למעלה, מה זה הבט? הבט זה למטה. אלא הוא הוציא אותו מתוך כל העולם, הוציא אותו כאילו מחוץ לעולם, אמר לו, תסתכל, תסתכל שם למטה, אפשר לספור? כה יהיה זרעך. הוציא אותו מחללו של עולם. התמונה הזאת שלנו כעם ישראל, היא לא חלק מהמתכונת של העולם. זה לא חלק מהעולם. לא היינו אמורים להיות. האבות היו עקרים, האימהות היו עקרות. לא היינו אמורים להיות. פלאי פלאות, תראו את זה בפרקי דרבי אליעזר. בפרקי דרבי אליעזר, זה כתב את זה רבי אליעזר בן הורקנוס, שטן הקדוש. אז הוא כותב שכשעם ישראל, במגדל בבל, אז הם היו בונים את המגדל.
כי ביות כל בני עולם בונים מגדל בדור הפלגה, עבר אברהם בן תרח וראה אותם בונים, והיה נמרוד מלך עליהם. ואמר אברהם, מה אתם עושים? על השם אתם מורדים? הרי לא תסליחו. אתם מורדים בקדוש ברוך הוא? רוצים להילחם במלכו של עולם? מה, לא תסליחו. אמרו לנמרוד. הלכו וילשנו לנמרוד. כי שם ותהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. היה בעולם את האחדות שלא הייתה מעולם. כולם היו מאוחרים. במה? במרידה בקדוש ברוך הוא. וזה היה הכוח שלהם. איך הקדוש ברוך הוא הפר את עצתם? הוא בלל שם את שפת כל הארץ. לכן זה נקרא בבל, כי שם בלל השם שפת כל הארץ. ומשם הפיצם על פני כל הארץ. שם נהיה 70 אומות. 70 שפות, 70 אומות. עד אז הם היו מאוחדים. שפה אחת ודברים אחדים. בלוק. אברהם אבינו, כשהוא מגיע ואומר, מה אתם? הוא מתנגד. הוא הורס את היונייטד הזה, הוא הורס את האחדות הנפלאה הזאת. הוא הורס. אז הם היו מבועטים, הלכו ביד, אמרו לנמרוד, יש פה איזה מישהו, הוא שובר לנו את כל הקונצנזוס, את הממשלת האחדות הנפלאה הזאת. הוא שובר את זה, הוא נגד. זה היה פגיעה. כי אתם אומרים, מה אכפת להם? אז אחד לא רוצה. שיגיד מה שהוא רוצה, הם ימשיכו לבנות. לא, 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 הכוח שלהם היה שזה שכל בני האדם, כוונה כל הבריאה כולה נגד הבורא. אם יש אחד שהוא נגד, זה הורס את הכל. אז הם באו ואמרו לנמרוד, שמה, יש פה אחד הוא לא איתנו. השיב ואמר, נמרוד, שכתוב שנמרוד גם היה חכם גדול מאוד, הוא ראה את מה שאברהם ראה בכוכבים. הוא הכיר את אברהם. תרח היה הרי שר אצל נמרוד, הוא הכיר אותו. אברהם פרדה הכרה שאינו מוליד. הוא אמר, תעזבו אותו, זה פרד. פרדה, פרדה הכרה שאינה מולידה. מה זה פרדה? אם לוקחים סוס וחמור ומרבים אותם אחד עם השני, יוצא פרדה. אני לא זוכר אם זה סוס עם אתון או חמור על סוסה. אני לא זוכר איך עושים את זה בדיוק. אבל יש שיטה איך עושים את זה. יוצא יצור כלאיים. למה עושים את זה? כי אנחנו רוצים שיצא יצור שהוא חזק כמו סוס. הרבה יותר מחמור. אבל סוס הוא מפונה קצת. רוצים שיהיה לו סיבולת כמו של חמור. זה להיות סבלן, סטגלן, כמו חמור. ואז יוצאת פרדה. הפרדה יש לה את הכוח של הסוס, היא גדולה יותר, היא מסיבית, היא חזקה, ויש לה סיבולת של חמור. אבל יש בעיה אחת עם הפרדה הזאת. פרדה לעולם אינה מולידה. זה יצור, היצור כלאיים הזה לא יכול להוליד. למה? בורא עולם לא ברא פרדה. בורא עולם ברא סוסים וחמורים. אנחנו בני אדם יכולים לקחת לפעמים, כן, קמח ומים ולעשות בצק. אין בצק שנולד בטבעו של עולם. הבצק הזה לא יכול להוליד בצקים אחרים. אתה יכול לקחת כבן אדם את זה ואת זה ולערבב. יש דברים שמותר לערבב ויש דברים שאסור לערבב. כלאיים אסור לעשות, בשר וחלב גם אסור לעשות ביחד. יש דברים שמותר לעשות ביחד. זה מותר ואסור. אבל כל דבר שמערבבים ביחד לא יכול להוליד. זה מעשה בני אדם. בני אדם לא יודעים לעשות דברים שיש להם המשכיות כביכול. לא יכולים. אבל פרדה, פרדה זה דבר שהוא לא, הוא לא בבריאה. אז הוא עקר. פרדה עקרה. אומר להם נמרוד, האיש הזה לא מוליד. אם הוא לא מוליד, זה אומר שהוא לא שייך לשושלת של להמשכיות של העולם. הוא לא שייך לעולם, האיש הזה. הוא אירוע. אירוע בהיסטוריה. זה בר חלוף. עוד מעט כמה שנים ולא משנה כמה, ימות ושלום על ישראל. ישכח. ישכח. לא משנה שהיום את אברהם כולם מכירים, ואם מישהו מכיר את נמרוד, זה רק צאצאי אברהם. אבל הוא ככה ראה את זה בתפיסה שלו, העולם שייך לנו, אומר להם נמרוד. תעזבו אותו, הוא לא חלק מהעולם. הוא נפרד. התפיסה של אברהם אבינו כעקר ושרה כעקרה, ויצחק ורבקה ויעקב ורחל ולאה, כעקרים, זה אומר שהם לא שייכים לעולם. והקדוש ברוך הוא עושה אותם עקרים, כי הוא מתאבה לתפילתן. זאת אומרת, על ידי התפילה, הם הופכים להיות אבות ואימהות. זאת אומרת, התפילה לא שדרגה אותם, אלא התפילה הפכה אותם ממשהו שהוא הפוך למהותם להיות הם עצמם. אבות ואימהות יכולים להיות רק מי שיכול להוליד. והם צריכים להיות אבות ואימהות, האבות והאימהות היחידים בעולם. שבע, שהם עצם, מה, המהות של אברהם, יצחק ויעקב זה אבא. המהות של האימהות זה אימא.
הם לא יכולים להיות. איך זה כן נהיה יכול להיות? על ידי תפילה. זאת אומרת, הם נהיו על ידי תפילה. ואם אנחנו בעולם שלנו, אנחנו קמים היום בעולם, עם ישראל נמצא בעולם, אנחנו הבנים של האבות והאימהות, אבל בעצם אנחנו הילדים של התפילה. כי בלי תפילה לא יכולנו להיות בעולם, לא שייך. האבות והאימהות שלנו לא יכולים להוליד. על ידי תפילה הם הולידו. אז אנחנו תוצר של תפילה. וזה מה הדוגמה, המשל שחזל נותנים, משל לבת מלך שנתפסה על ידי ליסטים. היא הפכה להיות כלום שבכלום. ואז על ידי שהמלך מציל אותה, היא חוזרת להיות למעלה שלה. היא הפכה להיות חזרה למה שהיא. אנחנו נוצרנו על ידי תפילה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתהיו בעולם, אבל אתם לא קשורים לעולם. העולם, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. כל דבר, יש לו את הזמן שלו, את הזה שלו, טבע. זה עובד. אתם לא קשורים לטבע. אין לכם קיום בטבע. כי אתם לא מהטבע, אתם לא שייכים לעולם. הקדוש ברוך הוא מראה לאברהם אבינו, אתה והילדים שלך לא נמצאים בעולם, אתם מחוץ לעולם, הוא יוצא אותו החוצה. אתם לא בתוך העולם. עכשיו אתם מבינים למה את היהודים לא מוכנים לקבל בשום מקום? הגויים לא מוכנים לקבל אותנו. בשום מקום. בשמאל ובימין, וכל מקום שונאים יהודים. לא כל ההיסטוריה תמיד שונאים יהודים ולא מוכנים לקבל אותם. כי גוי מבין שכמו שהוא בעולם, אז יש עוד הרבה גויים בעולם, יש גם חיות בעולם, יש הכל בעולם, כי כולם שייכים לעולם, הם בני העולם. אבל היהודים הם לא מכאן. הגוי מרגיש את זה, אתה לא מכאן. לכן תמיד גויים אומרים על יהודים, אתם גנבים. ויהודי מתוסכל אומר, מה אני אשר כמו פלט שלם מיסים, כמו תתה להכל, מצהיר, הכל אמיתי, אמיתי, אמיתי. למה אתה משלי גנב? לא אתה גנב. גוי תמיד מסתכל על יהודי כמו גנב. מכיוון שגם אם אתה עובד ביושר והתקבלת לעבודה ביושר ואתה משלם מיסים, אבל אתה לא מוכן להיות פה, העבודה הזאת, הגוזל את המקום העבודה הזה ממישהו. המקום העבודה הזה הוא בעולם, והעולם שייך לבני העולם. אתה לא מהעולם, מה אתה עושה פה בכלל? עצם המציאות שלך היא גניבה. זה שאתה נושם אוויר, החמצן הזה לא אמור להיות בשבילך בכלל. אתה לא מפה. הגויים לא מוכנים לקבל אותנו. רואים את זה כל כותרת עיתון, כל מאמר מדיה בעולם מדבר על זה. הגויים, יש הרי מפעילים כלפי היהודים תמיד מוסר כפול. הם עושים מה שהם רוצים, אם איתנו דורשים כאילו מי יודע. ואתה אומר, מה הם רוצים? מה הם רוצים? מה הם רוצים? מה זה מה הם רוצים? הם לא רוצים אותך. אתה לא מבין? מחפשים תירוצים, העיקר שאתה לא בסדר וצריך ללכת. אם עם ישראל יעשה טובה, כן, כולנו ביחד, נעשה טובה, ונלך כולנו מערב, אני אקפוץ לים בהתנדבות ונתאבד. העולם יגיד לנו, תודה, תודה רבה. תודה רבה לכם. פתרתם את כל הבעיות. אתם הצרות של העולם. אנחנו מעסיקים את כל העולם. אין מקום בעולם שאנשים לא יודעים שיש דבר כזה שנקרא מדינת ישראל. או עם ישראל. כל מקום יודעים את זה. מה אנחנו כל כך מעט? אנחנו פסיק. כן, תמיד אומרים את זה. זה לא בדיחה, אבל תמיד כשהייתי ילד היום אומרים לי, תסתכל על הגלובוס. תראה גלובוס. אומר לי, תסתכל לי, תחפש את ישראל. זאת אומרת, בגלובוס אין מספיק מקום לכתוב ישראל, ישראל, על המקום של ישראל. כתוב על הים. כזה קטן. אין אפילו מקום לכתוב את השם שלנו שם. אין, כלום. שום דבר. שום דבר. אנחנו מעסיקים, משגעים את כל העולם. העולם כל הזמן עסוק בלפלוט אותנו החוצה. מאיפה זה בא? כי אנחנו לא שייכים. אנחנו נטע זר, אנחנו תמיד תקועים להם כמו עצם בגרון. לא יכולים לסבול אותנו. הם פשוט, הם בתנועה מתמדת של להקיא אותנו. וזה לא משנה מהימין או מהשמאל, תמיד תמיד, כל העולם, איפה שלא זה, איפה שיש יהודים, לא רק איפה שיש, גם איפה שאין יש אנטישמיות. ובזה האנטישמיות שונה מכל השנאות האחרות שיש בעולם. הרבה שונאים את אלה, את אלה, אלה, את אלה, אבל אין אף אחד שכולם שונאים אותו, שזה אנחנו. התואר המפוקפק, העם השנוא ביותר בעולם. זאת אומרת, יש כאן משהו שהוא פלאי פלאות. אבל כשאנחנו לומדים את הדברים, הדברים פשוטים, אנחנו לא אמורים להיות פה. אנחנו לא שייכים לתוך כל הדבר הזה. לחוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם לסדר הטבע הטבעי, אנחנו לא אמורים להיות כאן. אנחנו חיים באטמוספירה אחרת, שמה היא? תפילה. אנחנו כל הזמן קשורים לבורא עולם. בלי שהוא נותן לנו כל הזמן, מחיה אותנו, אנחנו בכלל לא שייכים. אפילו לדבר הזה, למחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית, אנחנו לא שייכים. אנחנו לא שייכים לעולם, אנחנו לא בסדר העולם. האבות והאימהות היו עקרים.
אנחנו פשוט רק ישר מהפה של בורא עולם, הוא מחיה אותנו. לכן בתורה, כשהקדוש ברוך הוא אומר, יהיה עונשים לעם ישראל, אין כמשפטים שאני אעניש אתכם. ואנוכי, הסתר הסתיר פניי ביום ההוא. הקדוש ברוך הוא צריך משהו אחד לעשות, רק להסתיר פנים מאיתנו. לא להסתכל, לא להשגיח עלינו. איך אנחנו אומרים להשגיח? שים לי עין על זה. אנחנו רק, הקדוש ברוך הוא רק צריך להעלים רגע, לא להסתכל עלינו, ומיד הכל סוגר עלינו, אוכלים אותנו. אנחנו לא מפה. כדי שאנחנו נוכל לשרוד בעולם הזה, אנחנו זקוקים להשגחה כל רגע ורגע, לשמור עלינו. כבשה בין 70 זאבים. זה המציאות של עם ישראל. כלוב 70 זאבים עם כבשה אחת. אין מצב שהיא לא נטרפת. אין חיה כזו. אין חיה. ואיך אנחנו שורדים? כבש אחד, כבשה בין 70 זאבים. אנחנו לא מפה. השגחת השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים, הוא מתאווה לתפילתן של האימהות, הוא מתאווה לשיחתן של האימהות, הוא מתאווה לתפילתן של ישראל שיוצאים ממצרים, הוא מתאווה לתפילתנו, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותנו כל הזמן, כי בלי שהוא שומע אותנו, בלי שאנחנו מדברים קשורים אליו, אין לנו קיום. תפילה זה לא אקסטרה. דיברנו על מושגים שתפילה זה עבודה של אמונה ודיאלוג והכל, דיבורים כאלה יפים, בסדר, אתה אומר, פשוט הפנאי בעזרת השם. תבינו, זה או להיות או לחדול. אין לנו, האטמוספירה שבה אנחנו חיים, אנחנו תוצרי תפילה. האבות שלנו היו עקרים. מה יותר מזה? האבות נהיו אבות ואמאות נהיו אמאות על ידי תפילה. אנחנו הילדים של התפילה. אם אנחנו רוצים לחיות, אם אנחנו רוצים לשרוד, זה רק עם תפילה. בלי תפילה אין לנו קיום. התפילה זה בנפשנו. וזה, האבות תקנו תפילה. הזכרנו את זה בשיעור הראשון מהשלושה. אבות תקנו תפילה. אמרנו, מה צריך שהאבות תקנו תפילה? גם הגויים מתפללים, כולם מתפללים. כל מי שצריך חסר לו משהו, כואב לו, מתפלל. אבות תקנו תפילה, הם נהיו אבות על ידי תפילה. אנחנו ילדים של תפילה. זה תפילה מסוג אחר, זה תפילה שבלי תפילה אתה לא קיים. הגויים קיימים, קיימים כי הם קיימים, חלק מהטבע, כי בורא עולם רוצה שהם יהיו בעולם, זהו, זה מה שיש. עם ישראל הוא לא שייך לעולם. וכדי להיות פה, הוא צריך כל הזמן, הקדוש ברוך הוא מתאווה, וכשאנחנו מפסיקים לרגע להתפלל, מיד הכל סוגר עלינו. ואז אנחנו מיד רצים על הקדוש ברוך הוא. יונתי בחגבי השלע, המצב שלנו זה יונה, יונה לא יודעת להגן על עצמה. חז"ל מתארים במשל שהיא מתחבא בתוך, יש את הנשר מבחוץ שהוא רודף אחרה, אז היא נכנסת לתוך כוך בתוך הסלע, ובתוך הסלע יש שם, בתוך המערה שם יש נחש, הנחש מפה והנשר מבחוץ. אין לה לאן, הכל סוגר עליה, זה אנחנו. יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. הראיני את מראך, השמיעיני את קולך. הקדוש ברוך הוא רוצה, אומר, אתם קיימים רק בזכות זה שאתם בקשר איתי. בלי קשר אין לכם זכות, אתם לא יכולים לחיות, לא יכולים לשרוד, רגע, רגע. אלוקינו ואלוקי אבותינו, אנחנו קשורים אליך, אנחנו תלויים בך, ממש. אלוקינו, וזה התחיל מאלוקי אבותינו, האבות נהיו אבות בזכות תפילה. זה תפילה, פה מתחילים תפילה. מבינים, תופסים את הדבר הזה, כבר כל התפילה כבר נהיה משהו אחר. אני חייב להתפלל, אני חייב להתפלל, אני חייב, אני לא רק רוצה, אני חייב. זה הקשר שלנו עם האבות הקדושים. זה הקשר. וזה מה שאנחנו אומרים, כן? שימו לב גם איך אנחנו מסיימים את הברכה הזאת. וזוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. הגאולה שלנו היא קשורה לזה שהוא זוכר חסדי אבות. כי אנחנו הצאצאים של האבות. בקיצור, בלי הקשר הזה של אל אבותינו שנהיו בזכות תקנו תפילה ונולדו אין לנו שום, אין לנו כלום. נוצרנו ככה, ומזה רק ככה גם נגאל. אין משהו אחר, מי שאומר, לא, קדוש ברוך הוא, בוא, אנחנו נעזור לך לעזור לו, אנחנו נעשה הסכמי שלום, אנחנו נעשה כיפת ברזל, שרבית קסמים, אנחנו נעשה עוד איזה משהו, אנחנו נצליח איכשהו להסתדר במרחב, יש לך דברים אחרים להתעסק, תתעסק, לא נפריע לך, אנחנו יכולים להסתדר, היו לא תהיה. כל ניסיון שלנו לנסות להסתדר במרחב, בתוך הטבע, זה בדיוק כמו עם ישראל שיצא ממצרים והפסיק להתפלל. די, הוא כבר יצא ממצרים. מיד, סוגר עלה מפה, סוגר עלה מפה, סוגר עלה מפה. תיזכר, את בת מלך, אבל את כבר לא היית בת מלך. הליסטים תפסו אותך, את כבר שבחה בעצם.
אז מה, בגלל שהצלתי אותך, אז את כבר עפה על עצמך, את כבר מלכה עוד הפעם? את כבר שפחה. אם את בכלל משהו, זה רק אני. את קשורה אליי. אני רוצה להתחתן איתך. מה את לא רוצה לדבר איתי? ואנחנו כל הזמן משחקים את המשחק הזה עם בור עולם. משחקים, בורחים, והוא סוגר אלינו, ואנחנו באים אליו. צריך לדעת, למה להסתבך ואז לקרוא לו? להיות קשורים אליו, והכל טוב? זאת תפילה, זה לא אקסטרות. זה לא בונוס, תתפלל, אולי, מי יודע, לא יועיל, לא יעזיק כזה. אין בלי, פחות מזה, זה טוטל. לכן הגמרא אומרת, כן, הגמרא במסכת ברכות, זה משנה. המשנה מביאה שנשים ועבדים, נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמן. זה לא הרבה, זה קצת יותר מ-10 מצוות מתוך כל התרי"ג. מצוות עשה שתלויות בזמן אישה פטורה בהם. אבל מתפילה, תפילה אישה חייבת. אבל תפילות זה גם מצוות עשה שהזמן גרמן. שחרית, מנחה, זה מצוות עשה שהזמן גרמן. ככה שהגמרא אומרת, למה אישה חייבת? אומרת הגמרא, תפילה זה רחמי. תפילה זה רחמים. אישה, תראי, זה מצוות עשה שהזמן גרמן, את עסוקה, אז את פטורה. פטורה, פטורה, אבל איך היא תחיה? אין פה מקום לפטור, היא חייבת, בלי תפילה היא מתה, מה? לא שייך לפתור, כאן אנחנו לא מחפשים פתורים. בלי זה לא קיימים. איך אישה יכולה להסתדר בלי להתפלל? אז היא חייבת בתפילה, אין בלי תפילה. תפילה זה חיים. אנחנו זקוקים כולנו לרחמי שמיים כל רגע ורגע. אנחנו לא מכאן, אנחנו לא שייכים לכאן. כלום, כל קמצוץ חמצן שאנחנו נושמים גזול. אילולא שבורא עולם נותן אישור, טוב, תן. כך. מכאן יש לנו, תשימו לב, כל הברכות שאנחנו מברכים, תודה בורא עולם על מה שנתת לי. אז אומרים, כל הנשמה תהלל כה. על כל נשימה ונשימה היינו צריכים להגיד ברכה. רק לא שייך, מה כל נשימה אני אברך, אז אני לא אצליח. כל יום אני רק אברך, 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 ואני לא אספיק לעשות שום דבר חוץ מזה. אז פטרו אותנו מלברך על נשימות. כלום לא מגיע לנו. אנחנו לא מכאן. על כל דבר, תודה, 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 יש דבר שמו. אפשר עוד נשימה אחת. אוי, אחר כך תודה אחרי, ברכה לפני, ברכה אחרי. אין פחות מזה. תפילות זה רחמי, לא שייך לפתור מישהו מתפילה. תפילה לעני כי יעטוף. מה זה תפילה לעני כי יעטוף? העני, בגלל שהוא במצוקה, התפילה שלו היא מעומק הלב, כמו כשאנחנו מתעטפים במשהו. מתעטפים, הכוונה היא מתעטפים בדבר, בשמיכה, בחורף קר, קר לי, מתעטף, רק לי, על הראש, על הזה, משאיר רק מקום, לאחיר להוציא ככה... רק חמצן. מתעטף, התפילה תופסת את כולי. תפילה לעני כי יעטוף. התפילה תופסת את כולו. זו תפילה טובה. ולפני השם ישפוך שיחו. כך הוא מדבר עם בורא עולם. זו תפילה. ככה דוד המלך אומר, מסתכל, מה זה תפילה? תפילה זה לא, איך אומרים, המוח בבורסה, הידיים לא יודע איפה, זה העיניים בקושי בסידור, לא, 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 ככה, זה לא תפילה. תפילה לעני כי יעטוף. התפילה תופסת את כל כולי. זה החיים שלך. אתה לא יכול בלי זה. אתה לא יכול. זאת אומרת, טובה, תגנו לך את זה. אתה לא יכול בלי, אין פחות מזה. דוד המלך אומר, תחת אהבתי, הסתנוני. אני כל כך טוב לכולם, וכולם מחזירים לי שנאה. שונאים אותי. ומה אני עושה, אומר דוד המלך? ואני, תפילה. הוא לא אומר, ואני מתפלל. יש דוד, שדוד עכשיו מתפלל. הוא אומר, אני תפילה, אני חתיכת תפילה, שם עצם שלי זה תפילה. דוד המלך להזכירכם היה אמור למות בתור נפל, זוכרים את החזל הזה? דוד המלך היה אמור למות ביום שהוא נולד. אמור לחיות כמה שעות ולמות. אדם הראשון נתן לו 70 שנה משנותיו. אדם הראשון היה אמור לחיות 1,000 שנה, נתן לדוד המלך 70 שנה, והוא חי 930. ודוד המלך מתקן את אדם הראשון. דוד המלך הוא גם לא אמור להיות כאן, והעולם לא מקבל אותו. כל הזמן רודפים אותו. מבית ומחוץ, כל הזמן, דוד המלך משלומד, תנ"ך רואה, דוד המלך כל הזמן נרדף, תראו תהילים, דוד המלך כל הזמן נרדף, כל הזמן צרות. בתוך הבית, מבחוץ, כל הזמן צרות. מוזר הייתי לאחי, נוכרי לבני אמי. מאז שהוא נולד חשבו שבכלל הוא ממזר. רצו להרוג אותו, אבא שלו אמר, אז הוא ממזר, אבל פה לא נעשה לו שום דבר, נעשה אותו רועה צאן. ובצון, אם משמיים, הוא חייב מיטה, יבוא אריה או דוב, יאכל אותו, יטרוף אותו, ויבוא בעל הכרם ויחלק עוציו. דוד המלך אומר לשאול, גם את הארי ואת הדוב יכעבדך. הגיעו דובים באריות. דוד המלך לא התקבל בשום מקום מגיל אפס.
מוזר הייתי, מוזר זה ממזר, מוזר הייתי לחי נוכרי ליוני מי. נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. אתם יודעים איך זה ביטויים קשים. ככה כל החיים, כל החיים, כל החיים. ומה אני, אומר דוד המלך, מה אני? אני תפילה. אני תפילה. ודוד המלך, יש היום מלכות בדוד? אנחנו לא יודעים, לא רואים, מישהו מכיר מלך מדוד? לא, לא יודע. יש הבטחה. את צמח דוד אביך מהרת עצמיה. זו המלכות היחידה שיש בעולם. חזל אומרים, אם ראיתם בית מלכות בעולם, שיש לו איזשהו קיום, כנראה יש שם אדם מדוד המלך. יש את הנשיא החדש של המדינה, אז או אבא שלו, או דוד שלו, אני זוכר, זה היה חיים הרצוג או יעקב הרצוג. אז הוא סיפר לאדם אחד שסיפר את זה לי, שפעם באירוע קבלת פנים באנגליה, אז היה כמה דקות, היה רווח, עד שבטקס, אז הוא עמד ליד מלכת האנגליה, אז היא אמרה לו, תשמע, בתור שהוא יהודי, היא אמרה לו, אתה יודע, אני מיוחסת לדוד המלך. יש לי ייחוס לדוד המלך. איך? היא אמרה לו, אני לא זוכר אם זה... היה אחד קיסר, אז קראו לזה רומי הקדושה, קיסר גרמני. אבל בגרמניה כן, שלפני למעלה, במאה הביניים, שהוא נסע איזה בת של בוסטנאי. בוסטנאי זה היה אחד מראשי הגולה בבבל. והיא אומרת לו, יש לי ייחוס עד שם. אנחנו יודעים בדיוק, כתוב, מגילות. זה הבן של זה, הבן של זה, הבן של זה. אני זוכר איך קראו לה, הוא קרל הגדול, או משהו, לא זוכר את השם של הקיסר הגרמני הזה, שהיא צאצאית, צאצאית, צאצאית שלו. ויש לה, אומרת, יש לי ייחוס, ממש, מדויק. עד ימי הביניים, עד לאותו מלך ומלכה, שאני צאצאית שלו. חז"ל אומרים, ראיתם בית מלכות שיש לו שרידות? דע לך, יש דם של בית דוד בפנים. יש משהו שם המעורב, אחרת לא יכול להתקיים. יהרגו אותו, טיק טק, יעיפו אותו. דוד המלך קיים. איך הוא קיים? הוא לא אמור להיות בכלל. ואני, תפילה. אין משהו אחר. שלושה אבות, אנחנו מזכירים את זה. אברהם, יצחק ויעקב. האב העיקרי זה יצחק, רק כתוב. על יצחק אבינו אתה. יצחק זה עמוד העבודה, עמוד התפילה. יצחק אבינו לא רק שהוא הקריב קורבן. הוא עצמו היה קורבן. הוא קרב על גבי המזבח. הוא בעצמו קורבן. את הקרבה הכי, קורבן מלשון קרבה, הכי קרוב, עבודת השם הכי קרובה, מסר את עצמו לבורא עולם. ונשלמה פרים שפתנו, התפילה זה קורבן. אנחנו על ידי תפילה במקום קורבן. אתם עושים למה שיש פה? אז שאנחנו נגשים לתפילה, עוד לא הסברנו כלום מה אנחנו אומרים בתפילה כמעט. תפילה זה עולמות, אני גם לא יודע. קצת מנסה פה, שמה. אבל רק תבינו מה זה הנחיצות של תפילה, על מה אנחנו מדברים פה, איזה סוגיה יש פה. זה סוגיה מבהילה, סוגיה מבחידה. סוגיה עקרונית, סוגיה שבלעדיה אין לנו זכות קיום. אין לנו כלום. הלוואי ונזכה להתחזק, בעזרת השם.